ברוכים הבאים לתהליך ההרשמה לבייביט, שמופעל על ידי לטסטופ. בואו נתחיל. תחילה, פיתחו את אפליקציית בייביט ועברו ללוח הבקרה. לחצו על אפשרות sign up. תוכלו להירשם באמצעות כתובת האימייל שלכם, מספר הטלפון או חשבון גוגל. בהדגמה זו, אשתמש בכתובת האימייל שלי. צרו סיסמה חזקה, ואם יש לכם קוד הפניה, תוכלו להזין אותו כאן. ודאו שקראתם והסכמתם לתנאי השירות ולמדיניות הפרטיות. לאחר מכן, לחצו על sign up. תקבלו קוד אימות לאימייל שלכם, הזינו את הקוד כדי להמשיך. ברוכים הבאים לבייביט. בשלב זה, החשבון שלכם עדיין אינו מאומת. כעת, נעבור לאימות החשבון. לחצו על כפתור Verify Now. לאחר מכן, על Verify, כאן. בחרו את המדינה או האזור שלכם, ובחרו את סוג המסמך להגשה. עיינו בקפידה בדרישות ובקווים המנחים, ולאחר מכן לחצו על כפתור Confirm. אם תתבקשו לאפשר גישה למצלמה, אפשרו זאת. הגישו תעודה מזהה תקפה, וצלמו תמונות ברורות של הצד הקדמי והאחורי. ודאו שהתמונות קריאות, וצלמו מחדש במידת הצורך. לאחר מכן, צלמו סלפי. ודאו שפניכם מתאימים למסגרת, ועקבו אחר ההוראות על המסך. לאחר השליחה, תהליך האימות שלכם ייבדק. זה עשוי לקחת כ-24 שעות להשלמה. ברכות, אתם מאומתים כעת ברמת זהות ראשונה. תמיד ודאו שאתם מגישים מסמכים אותנטיים ועוקבים אחר הקווים המנחים במרכז הפרסים. כעת תוכלו לדרוש את הפרס שלכם. אך זכרו, ייתכן שיש לו תאריך תפוגה. בלוח הבקרה, עברו ל-Reward Hub. לחצו עליו כדי לראות את הפרס הראשון שלכם ולדרוש $20 עבור השלמת אימות זהות ברמה הראשונה. למען הבטחה משופרת, אפילו אימות דו-שלבי, 2FA. תזדקקו לאפליקציית אימות לצורך כך. לחצו על סמל הפרופיל בפינה השמאלית העליונה, בחרו Security, ולאחר מכן לחצו על Google 2FA Authentication. הזינו את קוד האימות שהתקבל באימייל שלכם, ולחצו על Confirm. לאחר מכן, העתיקו את המפתח שסופק, הוסיפו אותו לאפליקציית האימות, והשיגו את הקוד שנוצר. הדביקו את הקוד חזרה באפליקציית בייביט כדי להשלים את הגדרת ה-2FA. לבסוף, הגדרת האימות של גוגל הושלמה בהצלחה. לאחר הפעלת 2FA, התחברו והזינו את קוד האימות שלכם להגברת האבטחה. וזהו, כך נרשמים ומתאמתים בבייביט. אל תשכחו לעשות לייק ולשתף.